חמישה קופים, כתבה ריקי זקן. חמישה קופים שיחקו בין העצים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים. נותרו בין העצים ארבעה קופים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים. נותרו בין העצים שלושה קופים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים. שני קופים נותרו בין העצים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים. נותר לו קוף אחד בין העצים. התחבא, התגלגל בין הענפים. והלך לאכול בוטנים. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים. יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם עד עד, ולאחור לא להשיב מבט. שוקי, ילד טוב, כתבה ריקי זקן. שוקי, ילד טוב ויפה, לא סתם יפה, שוקי גם יפה.
במטבח, יום יום תורח, מבשל לכל אורח. שוקי לא אדיש, חותך ומערבה בחיש. ותבלינים לו בצבעים שכולם אוהבים, תואמים ולא שוכחים. אהבה בשתי כוסות, סובלנות בשתי כפות, קמצוץ של צחוק. מעליהם מפזר אבקת נשיקות. עוד מעט חמימות, עוד מעט סבלנות. כן, תבלינים לו בצבעים שכולם אוהבים ולא שוכחים. וכששוקי מסיים, יושב בנחת שוקולוגן. שוקי יושב, קורא לו ספר, אצל שוקי הכל בסדר. הגוף שלי, כתבה ריקי זקן. הגוף שלי, רק שלי, פרטי. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. מרשה לשמש להתקרב. הגוף שלי, רק שלי, אישי. את כל מה שיש לי, אני אומר במילים. את גופי, איני חושף, איני מראה לאחרים. גופי, אינו אוהב, זרים. הגוף שלי, רק שלי, כן כל האיברים. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. אני מרגיש מתי להתקרב, מתי אני מחבב. על כל גופי אשמור היטב. פרטיות אני אוהב. בלב שלי, כתבה ריקי זקן. אם אני קטן, זה לא אומר שאני חלש. אם אני חזק, זה לא אומר שאני קשוח. אם אני איתי, זה לא אומר שאני לא יודע. וכשאני שותק, תגיד אתה, מה אתה שומע? משהו פועם בפנים אצלי. משהו פועם בפנים אצלך. אם אני שקט, זה לא אומר שאני לא שומע. ואפילו מרחוק,
הלב יודע. פועם בפנים, אצלי. פועם בפנים, אצלך. כי לפעמים אני קצת חולמני, קצת שכחני, קצת רחוק. אם לא ראיתי טוב, אתה מוזמן לנסות, להתקרב, בכל זאת. כי זה לא אומר שאני לא יודע, וכשאני שותק, תגיד אתה, מה אתה שומע? משהו פועם בפנים אצלי. משהו פועם בפנים אצלך. טובים השניים מינה אחד, כתבה ריקי זקן. טוב לי בחלקי, לך טוב בחלקך. חצי ועוד חצי, אני ואתה, שווה שלם, אחד, נפלא. טובים השניים מן האחד, בשניים יותר נחמד. טוב לי לשתף, אתה מוזמן להצטרף. עולם אחד הוא אתה, עולם אחד הוא אני. אחד ועוד אחד, אתה ואני, שווה שניים, נהנים. חלקי שלי וחלקך שלך, בשניהם הברכה. אור משלי, אור משלך, נביא לכאן. כי יחד אנו אור איתן. לספר זה עוזר, כתבה ריקי זקן. מה דעתך שישב לידך, תספר איך עבר יומך. האם היה מלא שמחה?
מה דעתך? אולי תספר. עם מי שיחקת היום? בחצר? עם איזה חבר? ספר איך בסוף הכל יסתדר. מה דעתך? כדאי לך לספר. בדרך כלל זה עוזר. מה דעתך? שישב לידך. ספר לי אתה, ואני אספר לך. עולם הרגשות, כתבה ריקי זקן. הגוף שלך יודע לדבר. הקשב, התבונן, למד מה גופך אומר. בתוך גופך ישנו עולם פנימי יחיד ומיוחד, השייך לך בלבד. עולם של רגשות, אליו הגוף מתאים את עצמו. ברגע של כעס, אינך יכול להשאיר את ידיך פתוחות. הן נסגרות כמו אגרוף, ננעלות. ברגע של כעס, אינך יכול לחייך. הכעס מעייף. כאשר השקט גדל בגוף, הלב מתרחב. מתמלא חמלה, מפיץ אהבה לסביבה. ידיך מפזרות פרחים בעלי ניחוח פלא. כאשר הגוף מתמלא באהבה, אתה חוגג בשמחה. אתה ידיד, אתה רוקד. אם תקשיב לצלילי החליל שאנגן לך, ותרגיש בלבך ניגון של שמחה. תדע, זו אהבה. אפס אלימות, כתבה ריקי זקן. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. יד אל יד, נלחץ ידיים, נשלב אגודלים. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים.
אפס אלימות. אין כמו חברות. במוח תמון הכוח, והלב תמיד רוצה לסלוח. חכם מי שמרגיש, חכם סולח חיש. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. חברה נסיכה, כתבה ריקי זקן. חברתי המיוחדת, לבנות היא אוהבת, כל הזמן מתכננת, והחיוך שלה קטן ומעורר, היא מבינה כל מה שאני אומר, מהר. חברתי אוהבת מבנים, היא אוהבת להרוס לי את המבצרים שאני בונה סביבי, בקפידה מרובה, בחשיבה לפרטים הקטנים. היא באה ברגע ושוברת את כל החומות. עכשיו נתחיל מההתחלה, היא אומרת, בשביעות רצון. עכשיו בוא, נבנה ארמון. בשבילי ובשבילך. אתה תהיה הנסיך, ואני הנסיכה. הבית שלי, כתבה ריקי זקן. תראו את הבית שלי, איזה נעים, כל הזמן שרים שירים. תראו את הבית שלי, איזה שמח, בכל יום מגיע אורח. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לחזור לביתי. תראו אותי, בסוף כל יום תמיד רוצה לנוח בביתי. תראו את הבית שלי, איזה נעים, בקיץ קריר, בחורף חמים. בואו לבקר באחד הימים.
עוגה לכבוד שבת. כתבה ריקי זקן. אבא עפה עוגה לכבוד שבת. עוגה יפה, אבא עפה. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש. יפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת ושתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד לשבת מיוחדת, יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברו דקות או דקותיים. והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני כשאני שמח, עד עננים. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.